אתה לא יכול לדעת כלום, רק לנסות להשתדל בכל הכוח לסובב את הגלגל לצד שני, להפוך. אני יערה, בת 43 בתל אביב. אני טל, בת 38 בכפר סבא. הגעתי לפה כדי לקבל קבוצת תמיכה, למצוא אנשים שיעברו את מה שאני עברתי ויכולים להבין אותי בצורה אחרת. בכיוון, בנושא העבודה. אני מאוד מפגשת לקראת התוכנית. הרבה זמן והצטרפתי כי חיפשתי איזושהי מסגרת שתאפשר לי לקבל כלים ותמיכה וחזרה לעולם המשלה. הייתי לבד מול איתני הטבע, גם להן הבטחה בחול החם שהיא תחזור, שתגיע לענן. אתה מבין גם היא לבד, אבל אם יש לה לב אז הוא גיבור, וגם אתה 70% ממך זה ים, טיפה אחת של אומץ בשביל לעבור. אתה מבין אתה לבד, ורק אתה כן, רק אתה יכול, זה הימור על עצמך מול העולם. אם תפסיד, תפסיד, אם תרוויח אז הכל. אני רוצה להגיד לך שאני מאוד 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 מאו
וקיבלנו גם מאנשים שהם פשוט עושים אוכל מוכן בבית, עושים קנון וכל מיני אירועים, וגם פנינו לספונסר, מה שנקרא מן המניין, כמו מתוקה, וקיבלנו... המכתב שאני כתבתי, אני ידעתי את המכתב, אני כתבתי לבן אדם שכל כך היה משמעותי עבורי, ולכן ממש כאילו חשבתי אפילו להעביר אותו, לא ישירות אליו, כי זה היה כל כך יקר לי פתאום. כן, זה לתל אביב. אז קודם כל, תודה על הדבר הזה ועל הזכות להיות בן אדם. שוב עבורכם מסתבר. ולגבי המיזם, פשוט... איפה את דיברת, דנה? ולא רק על כאילו כולכם. זה פשוט, מי שעכשיו מקבל את זה, מעלה את רמת האושר שלו בממוצע של שלושה חודשים. יש גם שם לאמת לכל דמעה על פני מים התפילה ניסה לקוח מרוצה. פסח. שי קטן עם לב גדול. באהבה.
יש רגע מאושר. הנה אנחנו מביאים את החבילה למירו, הנה זה קורה. האם אתה מודע לזה? האם אתה מודע? לא, מה זה? יש. ברור. אז זה מוקדש לך מירו אי. תודה. ובפנים יש לך גם הסבר על למה אנחנו עושים את זה. אוקיי. וגם יש לך מכתב אישי מרואי. אוקיי. רואי כי הצלחנו להביא את החבילה למירו. תודה רבה, חיים שלי. על הסרטן שאנחנו עושים. מי שהאדם הכי חשוב, היקר שלי, ואתה למען לך חופה על הכבודי, ואני פחקתי לך. זהו, אוקיי. נכון. ואני יותר מרחב. החבילה מגיעה ליד שלה. אני דנה בשם מאיה. לפי החיוך זה אומר שלא חשבת בכלל. מאיה, we did it! הנה, הגיעה ליד. יש! אתה לא לבד, אל תפחד, אתה לא לבד, הייתה זאת קירה קטנה, זעזוע פתאומי ומהיר, נכון, איבדת שליטה לרגע, לא היית מספיק זהיר. אז הוא מתמקד בעיקר הוא מתמקד גם בעבר וגם בעתיד, ואני בחרתי להתחבר באמת למה שמחזק אותי מההנחיה של יואב, ומה שהכנסתי פה זה הנושא של עבר המוזיקה לטיולים בחו"ל, אם זה הרבה מאוד טבע, שאני אוהבת לראות טבע יצא לי גם לא מעט לטייל בעולם ולעשות טרקים, וגם הרבה משפחה, מפגשים משפחתיים, אורחות משפחתיות, גם חברים, האמת שלא הספקתי למצוא, אבל חברים היה לי מאוד מאוד חשוב, הסמיילים זה בעצם יעשה אופטימיות. כל מה שהיא צריכה בחיים, כאילו, תקווה שרק ימשיך. כן, זה יופי, שגם את מסתכלת על זה שאת אומרת, וואלה, זה העתיד המיטבי שלה, אבל בתכלס, גם עכשיו כבר יש לה המון עוצמות, המון אור, המון יכולות, זה כבר די שם. רק אין שאני שומר אולי את זה, רון. אבוא להושיט לך יד, לחבק במקרה שתירא, עכשיו פעמוני הזרה מצלצלים בראשך,
Oh,